את רוצה ללכת לגן או לא? לא. מה לא? נו? יאללה לקום, אני אוכל לך את השניצלי. טוב, אז הילה עכשיו נראה לך פשוט, מה את מתעוררת? יאללה קומי, בוא נראה סער התעורר. הלו, פונה טלפון. הלו. יאללה. איפה אילי? הגבר היחידי פה, הגבר היחידי, אני אעזור לך? בוא תן לי לראות מי יש פה. להתגבש. מאוהב בך ילדה רוצה אלייך כבר שנים שאני חולם עלייך אותימו לי בדבריקה סתי מקרי סתי בצריקה קצת טוב. לא, שנייה, אני בא. מה קורה? את כמה? את מתעוררת? רגע. מה היה אורות הפסגים? הנה תראה, לה הנה גליקה. יאללה. יאללה, טוב, שאת צוחקת צריך כוס, לא? כל הזמן לך כפי כוס. את משחקת רגע. יאללה, כל הכבוד, להתלבש. גבר, אם קשה לו עם יד אחת, היה בשנייה יש לך חושך. יאללה, צא. יאללה, צא. Πιτσιρί, θα αρρωστήσω άμα δε σε συναντήσω. מבקש רק להיות קרוב אלייך כדי לראות את האור שבעינייך נו, את מתעוררת? את מתעוררת? או שנתפוס לך את השניצלים? מה? זה לא שניצלים, זה אופיונים. אופיונים, אופיונים. יאללה, קומי, נו. יאללה, יפה שלי. איזה פרצוף קשוח. אני אתן לך מכות רצח. וואו. איזה פרצוף קשוח. אני אתן לך מכות רצח. למה? מה עשיתי? זה לא ליפול. מה רצית? נו, ואיזה חולצה של קדימה אתה לובש?